אנחנו שמענו קודם את הקנגורו המדלג, השר אלקין, שמדלג ממפלגה למפלגה, כן? התחיל קודם כל בקדימה, עבר לליכוד, עכשיו עבר לתקווה ישנה, ועכשיו מחפש לעצמו מפלט ועיר מקלט. תיכנס לדוח מבקר המדינה ותראה כמה כסף אתה חייב. הרי אתה גייסת קרוב ל-7-8 מיליון שקל, כולל הלוואות, כולל הכל. עשית שם מין ברדק שלם. ואתה הרי... אדוני היושב-ראש, לא שומעים ברדק. שומעים? אני לא שומע. אני לא שומע את עצמי. או, עכשיו הגביע. אתה רואה? אנחנו עכשיו מזמין אתכם להיכנס לדוח מבקר המדינה. תיכנסו לשם ותבדקו כמה אלקין לקח הלוואות וכמה ערבויות, והאם הוא החזיר. אז הוא קורא לי שקרן? הרי הבן אדם הזה באופן בסיסי עבר על החוק. אני הגשתי עתירה לבית המשפט, דרך אגב הוא התבקש, והוא קורא לי מלשן. רבותיי, אני מלשן. למה? בגלל שהוא עבריין. שאני הערתי את הפנס על העבריין הזה שחייב לאנשים כסף, ועוד הוא עכשיו קיבל שני משרדים. הבן אדם נמצא בניגוד עניינים מטורף, נמצא בעבירה מתמשכת של תרומה אסורה, ובא להטיף לראש הממשלה נתניהו כאן. אתם זוכרים? יושב ראש האופוזיציה. אתם מבינים, יש לנו עסק עם איזה ממשלה? הוא וחברו, דרך אגב, הם מתמחים, הוא וגדעון סער, לקחת ערבויות מהאנשים, לקדם להם חוקים, כל מיני דברים. הרי בוודאי ובוודאי לא מדובר פה בלשם שמיים. הרי כולנו מבינים למה קלה נכנסת לחופתה ומדוע בן אדם נותן לך ערבות בוודאי של 500,000 שקל או 4 מיליון שקל. מה שנקרא, הוא וגדעון סער מצא מין את מינו. אנשים שמתמחים בלקחת ערבויות מהאנשים, אם החזרנו, אם עברנו, החזרנו, לא עברנו, לא החזרנו, ואם עברנו, אז כמובן אנחנו מקדמים חקיקה תמורת אותה ערבות, למה לא? הרי אנחנו בסוף מכירים, יש לנו הכרת הטוב, אנחנו חייבים לקדם את בעל הערבות בחקיקה ובאיזה טובת הנאה כלשהי, אחרת למה שייתן לנו ערבות עוד של 4 מיליון שקל? אני מבין לבד שחבר הכנסת מרגי, אתה מבין שארבעה מיליון שקל בוודאי... אדוני היושב ראש, אני מבקש שיגביהו את הרמקול, לא שומע. חברי הכנסת, במיוחד באופוזיציה, נא לשמור על השקט כדי שנוכל לשמוע את חבר הכנסת דוד אמסלם. הרעש בא מהכיוון הזה. לא, לא. או, עכשיו. לכן אני אומר, רבותיי, קודם כל אנחנו צריכים להבין עם מי יש לנו עסק. איזה שרים בממשלה יש לנו עסק שהם צעקו כאן שוחד, מרמה והפרת אמונים. הם לא הבינו שמדובר עליהם. הם עצמם לקחו שוחד קלאסי לטעמי, בוודאי ובוודאי מר סער, ובוודאי ובוודאי מר אלקין, שחייב לאנשים. ממה נפשך? אם לא החזרת את הערבות אתה מרמה את האנשים, אנשים שלכאורה עשו לך טובה. לכן אתם תבינו עם מי יש לנו עסק, וזה מי זה המטיף בשער שעולה לכאן וקורא לי שקרן. עכשיו לגבי חבר הכנסת מאיר יצחק הלוי, ידיד אישי שלי, א', ברמה אישית, מאיר, אני מאחל לך בהצלחה. אלא מאי, אני רוצה להזכיר לכם, חברי הכנסת שלנו, ואני, חבר הכנסת יריב לוין, יריב לוין, אני רוצה להזכיר לך שאנחנו מינינו שני סגנים בזמנו, שהיה לנו 35 מנדטים. אחד מהם היה ירון מזוז. לירון מזוז, ערוץ 10, שלח לו את הצינור, עקבו אחריו שבועיים. עשו תוכנית מה תפקידו של סגן שר, מה עושה סגן שר. היום יש לנו 6 סגני שרים, דרך אגב, לא שהם לא עושים כלום בארץ. הם נוסעים לחוץ לארץ ולא עושים כלום. בואו תספרו לנו, אני מזמין את מי שעושה בעצם, את מר לרר בצינור. לרר, אתה מכיר את עידן רול? אתה מכיר? חלק מהח"כים פה לא מכירים אותו. אני מניח, תברר, תראה שמדובר על איזה סגן שר מעופף, נוסע לחוץ לארץ, בוא תשלח לו איזה מישהו שיעקוב לראות מה הוא עושה בבוקר. אני גם ממליץ לך לעקוב אחרי
כל סגני הסיר, אביר קארה, וכמובן הצדיק יאיר גולן, אלה אנשים שלא עושים דבר וחצי דבר. אבל לירון מזוז, ידעתם להיטפל. למה? איש ליכוד, ירון מזוז. כבוד השר, חבר הכנסת מרגי, חבר הכנסת, מתאים להם, ירון מזוז בא להם בבולה, מתאים להם, מרוקאי, מהליכוד, גר בקריות, קלאסה, ותוניסאי, ועשו לו סדר יום, ראו שהוא הלך לבקר את אמא שלו, לפחות עשה כיבוד אב ואם. אלה נוסעים לחוץ לארץ, נהנים, לא עושים דבר וחצי דבר, אבל מר לרר, כן, תודה חבר הכנסת דוד אמסלם. לא נראה אותם בתוכנית שלך, אל תדאג. למה? בגלל שהם מהקבוצה שלכם. תודה חבר הכנסת. בקבוצה שלכם אתם לא בודקים.